יצא לי יופי. טוב, אהוביי, חברים יקרים, זהו, השנה נגמרת, ונתבקשתי לאחל לכם כמה איחולים ועצות אולי לגיוס. אז עצות אין לי כל כך עכשיו, אבל מה שכן יש לי להגיד זה שהייתם אחלה, הייתם מתוקים, הייתם יקרים, היה כיף לבוא אליכם, היה כיף להיות איתכם, גם סקרנים, גם מצחיקים, גם מלאי חיים, גם מכבדים, גם עמוקים. קיצור, הייתם על הכיפק. והדבר היחידי שיש לי להגיד לכם לגיוס זה שאם יום אחד מישהו ירגיש קצת עצוב, או שקצת צריך איזו מילה טובה, תרגישו בכיף להתקשר, וזהו, בהצלחה. חניכי מכינת עין יהב היקרים, 2024 התשפ"ד. אני רוצה להגיד לכם המון בהצלחה לקראת הגיוס. כשמגיעים לצה"ל זה אחד המקומות הכי מטומטמים שיש בזום אין, אבל בזום אאוט הוא אחד המקומות הכי חשובים שיש. יהיה לכם הרבה רגעים של קושי, יהיה לכם הרבה רגעים של למה אני צריך את זה? אבל גם במילואים מישהו אמר לי שמי שיש לו את היכולת לראות את הזום אאוט יכול לשרוד הכל. יש שיר שאני מוצא אותו מצחיק של יהודה עמיחי שאומר שאפילו בקריאת ים סוף כל אחד ראה רק את הגב המזיע של זה שלפניו ואת נוע הירחיו הגדולות מתנוענעות. בזום אאוט יש שם קריאת ים סוף, בזום אין איך. אז גם בתוך האיך תנסו לראות את הזום אאוט. שיהיה המון בהצלחה. אוהב אתכם המון. צ'או. למכינת עין יהב המושלמים, המון בהצלחה לכל אחד ולאן שהוא מתגייס שנה הבאה, חודש. בהצלחה לכם, אתם מהממים. תבואו בגישה חיובית. זה ימים שלא חוזרים על עצמם. תקופה יפה לפניכם. ועכשיו יהיה בסדר, יש כיפת ברזל. בהצלחה בגיוס יא צעירים. אהלן חבר'ה, שמעתי שאתם מסיימים את המכינה ועוד מעט מתגייסים. אז אני רוצה לומר לכם קודם כל בהצלחה לכל אחת ואחד מכם. ודבר שני, אני רוצה לומר לכם שאתם בעוד מכינות שמגיעות לכאן והגיעו גורמים לי, ואני בטוח שבכל מקום שאתם מגיעים אליו, להרגיש שיש לנו מי שיחזיק את השרביט להמשך הדרך כאן, כי היא מאוד חשובה, וזה מה שחשוב לנו באמת. הרוח שלנו כעם, כמי שאנחנו באדמה הזאת, בארץ הזאת. ולי יש ילדים קטנים, ואני באמת מאוד רוצה שהם יגדלו, ככה אני מגדל אותם גם, להיות חבר'ה כמוכם. כי הם ישתפרו, הם ישדרגו את עצמם, לא יהיו בדיוק כמוכם, אבל אתם ההמשך של מה שאני מרגיש כלפי הארץ הזאת, והם יהיו בעקבותיכם גם. וזה כיף לא נורמלי לראות אתכם. ותודה רבה על הכל, ועל הרוח, ועל העזרה. ואני רק שולח לכם מכאן, הנה שדות שכבר קצרנו חיטה, ותכף כובשים את הקש. חג שבועות שמח, ובהצלחה, ואני אוהב אתכם. ביי. סבבה, אני אשלח את זה, ואז אני אוסיף שאני רק אגיד שאני אוהבת אתכם הכי בעולם, ואתם לא יודעים עד כמה נכנסתם לי ללב. כשבאתי באוקטובר לעזור לנרי, ממש לא דמיינתי שככה זה ייראה. ותדעו שאני תמיד פה, תמיד זמינה לכל מה שרק בא לכם, ואם אתם בתל אביב תכתבו לי, ואני הכי ארצה בעולם לשבת איתכם ולשמוע מה עובר עליכם. ותדעו מהחופש הזה שיש לכם עכשיו לפני הגיוס, בין אם הוא קצר או ארוך, ותשמרו על הביחד הזה, ותמשיכו לבוא לעין יהב ולאהוב את המקום הזה, ולשמור עליו. ואני אוהבת אתכם, ותהנו מהסוף. היי חברים, מה נשמע? מה קורה? וואו, איזה שבת נחמדה הייתה לנו ביחד. היה טוב, תדעו לכם שאחד החוויות הטובות שקרו לי בשנה האחרונה, זה הייתה השבת איתכם. עם כל אחד ואחת מכם. היה פשוט כיף, היה תענוג, אני יושב ומתרפק ומתגעגע לשבת הזאת. חברים, אתם יוצאים עכשיו לדרך מלאת אתגרים. תזכרו תמיד שההצלחה שלכם לא תלויה בלדרוך על החבר,
תמיד תזכרו להיות בן אדם. בהצלחה רבה רבה לכולם. זה איתן המדריך. רק רציתי להגיד לכם לפני הגיוס לצה"ל, תזכרו שאתם בורג מאוד מאוד קטן במערכת, ותצאו מהאינדיבידואל שאתם שרויים בו. מישהו אחר שמר עליכם כשאתם ביליתם בקניון עם חברים בכיתה י', מישהו אחר ישמור עליכם שתיקחו את הילדים לקופת חולים בגיל 38. עכשיו תורכם, אז למרות שהמפקד יהיה מעצבן והציוד לא נוח ותהיו עייפים, וואלה, תשמרו על עם ישראל. יאללה, ושיהיה לכם ממש בהצלחה בכל מקום שתלכו. ערב טוב, אני יעל, אמא גאה לגיא ולעדי, אבל אני גם יעל מהפינת קפה. באתי להגיד תודה על שבאתם והתארחתם ואכלתם ונהנתם. שמחתי לתת לכם את הפינה הזאת השקטה, להרגיש רגע שאתם בתל אביב או במקום אחר ולא במדבר. אז תזכרו שאתם תמיד מוזמנים לחזור לעיניו ולפינת קפה, ושאני תמיד מחפשת עובדות. אז שאתם משתחררות מהצבא, אתם מוזמנות תמיד. ואתם, הבנים, מוזמנים לבוא עם הבנות לבקר. רק תזכירו להגיד לי מאיזה מחזור אתם, כי אני כבר לא זוכרת. זהו, צאו בהצלחה ותחזרו בשלום, ותזכרו שעיניו זה תמיד בית. תודה, תודה. שלום חברים וחברות. זהו, עומדת להסתיים השנה ואתם לפני גיוס. ונראה שהשנה כביכול אין שאלה על משמעות הגיוס, על חשיבות הגיוס, על הערכיות של הגיוס. ועם זאת, כל אחד ואחד מכם יעברו את החוויה. ויהיו ימים יותר קשים בצבא ויותר שוחקים. ואולי הרעיון הוא לזכור את החלום. לזכור את הערך. הרי לא סתם הגעתם מהבתים שהגעתם והתחנכתם במכינה. אז אני ממש מברך אתכם בלסחוב את החלום, בלשאת אותו, גם ברגעים הקשים, גם בימים האפורים והשוחקים, ולא לשכוח לשם מה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים. להתראות. טוב, שתדעו שזה ממש מביך אותי לעשות את הסרטון הזה, אבל אתם מספיק חשובים בשביל שאני אפתח פה מצלמה באמצע המשרד. אז שתדעו שאני כבר מתגעגעת אליכם, ואני מתבאסת שלא הייתי בטקס סיום. אבל רציתי להגיד שאני ממש שמחה שהייתי חלק קטן מהשנה שלכם, ושאני מאחלת לכם מלא בהצלחה בצבא, ושמעתי שקיבלתם תפקידים נדירים, בעיקר הבנות, ואני גאה בכם. וזהו, ושיהיה מלא מלא בהצלחה, ואוהבת מלא. חברים יקרים, בסוף שנה של למידה, צעידה קטנה לדרך. תשאלו אותי, מה יש ללמוד? ואני משיב בלשונו של הסרט האלמותי, שאתם חייבים לראות, ששמו מולן רוז', את התשובה הבאה שבה מתחיל הסרט. The greatest thing you will ever learn is just to love and be loved in return. זה לא קל, אבל תנסו. הייתי כעיוורת לאור היום, מרוב ההיגיון לא נשאר מקום, עובדת לידך והסתר שבי עוד לא נגמר, חושבת לידך ואתה העולם, המבט אחר והכל חוזר, אתה מזדרר ולובי שובר, המבט אחר והכל חוזר, איך עוד יום עובר בלי נשימה, לילה